בודעה, הבאתי ספרים מסילת ישרים, אנא לשלוח אס-אמס למחבר, להודות לו על המתנה ועל התוכן. בפנים יש מספר טלפון של הרב עמוס מימון, לא זוכר, מסתיים ב-208. הוא כתב גם פירוש על מסילת ישרים, שלושה כרכים, וגם הוצאה מבוררת של מסילת ישרים. מי שחולה על מסילת ישרים, חולת אהבה אני אביא לו וישלם שלושה או אחד או ארבע. הלכות הלכות רכילות 23, הודיה דהן, אשקלון, ישראל. לדעת ישראל. באיזו דרך אוכל לספר להוריי על מקרה שאחותי סיפרה לי? הבטחתי לה במפורש שלא אספר אותו בשום אופן לאף אחד. תשובה, אם הוא דבר שנחוץ מאוד להביאו לידיעת ההורים, לפעמים מותר. יש להתייעץ עם רב, ניתן להתקשר לרב ואילו שם. אם כן, אסור לגלות סוד, כלומר אדם אמר אל תגלה, או הוא לא אמר אל תגלה, אבל זה מובן מאליו שזה סוד. בהלכות רכילות ח' וחייב אדם להסתיר הסוד אשר יגלה לו חברו דרך סתר, אף על פי שאין בגילוי הסוד ההוא עניין רכילות, כי יש בגילוי הסוד נזק לבעליו וסיבה להפר מחשבתו. גם בזה הוא יוצא מדרך הצניעות והוא מעביר על דעת בעל הסוד. קצת מורכב. אין בגילוי הסוד רכילות, אבל נזק לבעליו. למה אין בזה רכילות? כי רבינו יונה בשערי תשובה שמקדיש הרבה מאוד סעיפים מפורשים מגדיר רכילות שזה מסכסך, זה גורם לשנאה, אף על פי שזה לא דבר רע. לשון הרע זה דבר רע, רכילות זה לא דבר רע, אבל זה מסכסך. הוא אמר עליך שקנית אותו יפה. מה זה מעניין לו? מוכר לדוחף את האף. זה מהכסף שלו, והוא לא קנה אותו יפה. זה דבר שמסכסך. כך אומר רבינו יונה. והרי, אם היא מגלה להורים את הדבר הזה,
זה לא מסרסר. היא רוצה לספר להורים לטובה. אז אולי זה לא רכילות, כי זה לא מסכסך או לא רוצה לסכסך או לא חייב לסכסך. תשובה. בגמרא סנהדרין למד א', היה אחד אחרי הרבה שנים שהוציא דעות שנאמרו בבית הדין. זרקו אותו. דן מגלה רזה. רזיה. זה מגלה סודות. דכתיב הולך רכיל מגלה סוד. אז מי שמגלה סוד, זה גמרא מפורשת, שזה אסור, הוא נקרא הולך רכיל. אז לכאורה, רבינו יונה, ועוד עוד עוד הרבה ראשונים, צודקים, כן? אם הוא קיבל את הסכסך, אבל בפועל האדם זה לא סכסך. זה לא. אתה שואל שאלה אחרת. האדם אוהב ש... מה אם אדם סיפר כדי לסכסך? וזה לא סכסך, האם הוא עבר על רכילות? כאילו, הוא עצמו זה היה מסכסך, אבל את האדם שהוא דיבר עליו, הוא לא היה מסכסך, הוא היה סכסך לשמוע עליו. לא הבנתי כלום. אדם שכיוון לסכסך, וזה לא סכסך. אדם כיוון להכשיל את חברו, עובר לפני עיוור, ובסוף הוא לא נכשל. אבל לא ניכנס לסיבוכים. הוא אומר, אף על פי שאין בגילוי הסוד ההוא עניין רכילות. למה עניין רכילות? כי זה לא מסכסך. או לא בהכרח מסכסך. או אין הכוונה לסכסך. איזה נוסח שאתה רוצה. אבל הרמב״ם, בהלכות דעות פרק אחרון, כותב, לא מביא לסכסך. אלא אומר, יגרום נזק, או צער, או פחד. זה יכול לגרום נזק. אף על פי שאין בגילוי הסוד ההוא עניין רכילות, למה אסור? כי יש בגילוי הסוד נזק לבעליו, וסיבה להפר מחשבתו. זה יכול להזיק. אף על פי שזה לא מעורר מדנים. על פי רוב, זה גם מזיק וגם מעורר מדנים. אגב, רבינו יונה, זה מסודר אצלו. ויש בסוף אבק לשון הרע. הדין הזה לא נמצא באבק לשון הרע. אלא בפרקים הראשונים. כלומר, הוא סובר שזה לא אבק, אלא לשון הרע. אבק לשון הרע זה דבר שניתן להתפרש באופנים שונים. אולי אתה יודע איפה יש אוכל, אני בא מהדרך? שם יש אוכל, שם אוכלים תמיד, שם מבשלים תמיד. האם הכוונה הם זוללים וסובים? או הכוונה לא, יש הרבה אנשים, או בשביל עניים, אבק. אבל פה זה לא אבק. למה זה לא אבק? הרי סך הכל הוא לא דיבר רבה. כן, אבל הוא מפר, זה סוד. הוא לא רוצה שיספרו. יש לו עניין שלא יספרו. אז אם אתה מספר, אתה מפר מחשבתו. שהוא ביקש לו לספר, זה מזיק לו. למה זה מזיק? אני לא יודע. זה מזיק. ולכן, אז לפי שיטת הרמב״ם,
ברור לפי את הרמב״ם, זה מזיק. אבל רבינו יונה אומר, זה מעורר מדנים. נכון, גם הוא צודק. מגלה החוצה מה נאמר בבית דין, מגלה להורים, זה לא חייב לגרום מדנים, אבל זה סוג דברים שגורם מדנים. אז רגע, אם זה אסור, למה הוא אומר בחוברת, אם הוא דבר שנחוץ מאוד, לפעמים מותר. מה? מותר לעבור על איסור דאורייתא? או מדרבנן? בשביל עניין נחוץ מאוד. קודם כל, אם זה פיקוח נפש, זה מפקיע. הוא מעשה ברם אחד בישיבתנו. היה שסיפר לנו שכשהוא היה בבית ספר, לא יודע, כיתה י' י' י"ב, לא זוכר, ביום שהוא לא היה, רק סיפרו לו התלמידים, התלמידים שיחקו בהוצאת זרע לבטלה אחד על השני. רץ, סיפר לרם. צדק, צריך להציל. אחרי זמן מה, תלמיד, לא יודע, שבר את הניאגרה. הרם קרא לו, אמר לו, מי שבר את הניאגרה? אמר לו, וכי דילטור אני? מה שהשם אמר ליהושע בן נון על מה הלכן. אבל אז סיפרת, מה זה דומה? אסור לשבור את הניאגרה, וצריך לתקן, ואיך פותרים בעיה כזאת, זו שאלה מאוד חשובה, אבל זה לא הנושא שלנו. אבל לא שהם עשו דברים כאלה. לא תעמוד על דם רעך. כלומר, אם זה להציל ממוות או מהפסד, מותר. גדליהו בן אחיקם. סיפרו לו שמישהו רוצה להרוג אותו. לא, לא, דובר שקרים. אומרת הגמרא, הוא לא בסדר. זה למחשבאי, הוא צדק. אז מה שהוא שבר את הניאגרה, זה באמת לא בסדר. אפשר לטפל. אבל זה לא כמו הסיפור הקודם. שזה ממש לא תעמוד על דם רעך. כלומר, או שהוא רוצה להרוג אותו, או לגרום לו נזק כספי גדול. אז יכול להיות שהאחות, אחותה, לא יודע מה, היא עושה דברים מאוד חמורים, וצריך להציל אותה משם. אז אכן, מותר לספר להורים. אבל צריך לשקול היטב. זה באמת נחוץ, לא נחוץ, יש פתרון, אין פתרון. זו בעיה שחוזרת על עצמה, או זה היה חד פעמי, צריך לחשוב הרבה. אבל עקרונית, יש אפשרות כזאת. האם מותר לרופא, שחתום על סודיות, לגלות לרשויות, שהבן אדם הזה שנוהג, יש לו אפילפסיה, מחלת הנפילה, ואם יש לו התקף של שנייה, בנהיגה, כן, מותר לו במצווה. וכן בעיות אחרות. מותר לו לגלות לבחורה שהבן אדם הזה, שרוצה להתחתן איתה, הוא כזה וכזה, הוא חתום על סודיות. כן, לא תעמוד דם רעך. מה, היא תתחתן האם מותר לו עורך דין שחתום על סודיות? ואדם הזה עושה דברים מלוכלכים וזה מזיק לאחרים. כן, הוא חייב. לא תעמוד על דם רעך. הרי העד, הוא מדבר לשון הרע, העד.
אלא מה? הוא לא מדבר לשון הטוב. דבר לשון הרע. מי שלא יעיד ונשא עוונו, זה בבית דין. אבל הרמב"ם מוסיף וגם עובר על לא תעמוד על דם רעך. טוב, דם רעך, אז אני מבין את העיקרון. לא תעמוד על דם רעך. שבמקרה כזה, חייבים לספר. ציווה, דיבר לשון הרע אל דוד. מחלוקת הסוגיה בגמרא. קיבל, לא קיבל, מותר לו לקבל, אסור. דברים ניכרים רע, לא דברים ניכרים. אז יש מצבים שחייבים לספר. אבל היה בחור, התגרש. שאלה אותי בחורה להתחתן איתו. אמרתי, אל תתחתן איתו. הוא עשה זה וזה וזה, נתקע. הוא כועס עליי. מה אני יכול לעשות? שהוא כועס. אז חייבים להציל אותה. לא דברים של מה בכך. כמו שראינו קודם, שהוא תמים, הוא חנון וזה. שטויות. זה דברים, דברים חמורים. פעם בחורה מתקשרת אליי. אומר, אני מאוהב במישהו, כן. הוא מאוהב בי, כן. נו, אז תתחתנו. יש בעיה, מה? הוא בבית הסוהר. אה, בבית הסוהר. אז הוא אדם רע. לא, לא, לא. סתם. סתם מעלילים עליו. אני נפגש איתו כל שבוע, הוא בחור נפלא, ונותן לו חצי מהמשכורת שלי, כי גם בית הסוהר אפשר לקנות דברים, וזה וזה. אמרתי לה, איך קוראים לו? כך וכך. הוא הטריד בנות שירות לאומי. לא נכון, הן כולן משקרות, וזה עלילה. זה לא עלילה. כן, זה עלילה, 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 עלילה. אני מדבר אליה, דבר אליה, דבר אליה, דבר אל הקירות. היא מאוהבת בו. אבל זה אהבה מסנברת. אמרתי לו, אמרתי לה, נכון, הוא אומר לה, את חיי, את אור חיי, התוכן חיי, בלעדייך אין לי חיים. כן, זה מה שהוא אומר, הוא אומר לי, איך אתה יודע? כי כבר שלוש בנות סיפרו לי שזה מה שהוא אומר להן. אחרי שנה מטלפנת, אז ניתקתי קשר, אבל אתה יודע, מה שאמרת על שלוש בנות, זה היה נכון. הבנתם? היא ניחשה שכל זה שיקרתי, להציל אותה. אבל זה היה נכון. היא אומרת לי, חכם עדיף מנביא. לא צריך להיות חכם כדי לדעת דברים כאלה. טוב, אז סיפרתי ללשון הרע עליו, שיש לו עוד שלוש, לא לשון הרע, מוציא שם רע, כי מי אומר שזה נכון? בסוף זה היה נכון, אבל גם אם לא היה נכון. צריך להציל אותה, נכון. איי, איי, איי. הייתה בחורה באה ואמרה לי, בשירות לאומי יש איש אחד. הוא אונס אותי, הוא מכריח אותי, הוא מפתה אותי. והוא אומר, אל תספרי. לא, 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 אל תסרבי. אם את מסרבת, אספר לכולם שאת עושה את זה, וזה הסוף שלך. אני אומרת, מה לעשות? הלכתי לאבא שלה. סיפרתי לו, אמרתי, הוא לא יכעס עליה. סיפרתי לו. הוא טלפן לבחור. הוא אמר, אם אתה לא עוזב אותה, אני בא, אני שובר לך את הפרצוף. הפסיק. הוא יודע לדבר. תלוי. יש עסק. אז מה סיפרת לו? וזה סוד. והוא אמר לו לספר לאף אחד. אבל פה זה לטובתה. ידעתי שאבא לזרוק אותה מן הבית. עד אבא טוב, צדיק, נחמד, וכולו וכולו. כולו רוך ונועם הדנים. אבל דברים כאלה,
מותר להוציא, אה, זה שאלה. כי מוציא שם רע, לא מה זה, זה שקר. האם מותר לשקר משום פיקוח נפש? ודאי, מותר לשקר. אמנם פה זה לא בדיוק פיקוח נפש, אבל זה דומה לזה. דיברנו על זה פעם. מדאורייתא, אסור לשקר. פה זה לא רק. מוציא שם רע, אין פה שאלה. שאלה על השקר, דיברנו. בתורה אסור לשקר אם אתה גורם נזק. כמו שכתוב, מדבר שקר תרחק, ואל תהרוג נקי וצדיק. צדיק ונקי. אבל אם אני לא גורם נזק לאף אחד, מותר לי לשקר. מדאורייתא. מדרבנן לא. אבל יש דברים שרבנן הם תראו. פוריה וכו' וכו'. אז גם פה, כדי להציל אותה מבושה ומנזק, גם אפשר לשקר. אין ברירה. כן. הוא לא מסוגל לשקר זה. רואים בפנים שלו. אתה לא שווה. מה? אם יש מישהו שמעוניין להצביע למפלגה שתחריב את המדינה, האם אפשר לשקר לו דברים שהיא לא אמרה? להגיד לו שהמפלגה לא תמוע דברים שהיא לא אמרה? ודאי שלא. אסור, צריך באומה אהבה ואחווה ושלום ורעות. אני יודע מה. זה דברים, זה אומדנות מאוד מאוד רחוקות. זה כשזה נקודתי. אנשים טענו, כתבתי על זה מאמר, רבין רודף. אז הוא הרג אותו. כתבתי רבין לא רודף. אבל הוא מזיק, כל ידוע. רודף, אני רואה מישהו עם סכין, עומד לתקוע. אז אני שולף אקדח, הורג אותו. אבל אם יש לי הערכות וסברות שרבין יזיק וזה למדינה, זה לא דין רודף. אז צריך תמיד להבחין בין הערכות קרובות, הערכות רחוקות. מסקנה, מסקנה. כיוונת לדעת גדולים. לפעמים מותר, יש להתייעץ עם רב. זה נכון. זה מורכב. שלא לדבר על זה. אבל זה לא קשור לנושא. הקדמת רבי סעדיה גאון לספר אמונות ודעות. כשאתה מתווכח עם אנשים, הוא מתכוון לקראים, ואתה מביא 10 נימוקים, אל תביא נימוק אחד לא נכון. כי יגלו, יפילו לך את הנימוק האחד, ויעשו מזה חגיגה, ויפילו לך את הכל. לכן, במאבקים מהסוג הזה, מדיניים, רוחניים וכן הלאה, צריך לומר רק אמת. זה מבחינה טקטית, אומר רבי סעדיה גאון. קודם אמרתי מבחינה עקרונית. מה, לא יגלו שזה שקר? אז גמרנו, הפסדת את הכל. טוב, מה השעה? כן, יש פה עוד שאלה. האם מותר להתקשר לישיבה? האם מותר לישיבה א' לשאול ישירה ב', ישיבה ב' איפה יש השירים? אסור לישיבה לגלות. כי זה סוד. הוא לא רוצה. הוא רוצה לתרום לישיבה א', כמו הוא שפיזה. הוא לא רוצה שיתנפלו עליו. לכן,
המסמכים האלה הם חסויים. גם בישיבה. יש רשימת התורמים, יש רשימת הבוגרים. זו רשימה חסויה. אסור להוציא את זה החוצה. בוודאי. וזה לא פיקוח נפש, ישיגו כסף ודרגו את זה אחר. אפשר לחשוב, זה פיקוח נפש. טוב. עד כאן. שלחו לי כל מיני שאלות. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. אבל קודם אנחנו מסיימים עוד 20, עוד 17 לרפואת רב מרדכי. אלא אם כן נשאר זמן בסוף. טוב.